בפרשת נשוא כתובים סדרי קורבנות הנשיאים ומעריכה תורה בפרטי הקרבה ומונה כל קורבן לכל נשיא באופן נפרד למרות שקורבנות כולם היו שווים בדיוק אפשר היה לקצר ולכלול את כולם באזכרה אחת מובן שיש טעם וכוונה מדוע מעריכה התורה. זה בספר במדבר ז"י. אפשר להסביר כי הפירוט הנפרד של הקורבנות מורה לנו כי באמת נפרדים היו הקורבנות זה מזה ואינם דומים כלל בתוכנם למרות שצורתם החיצונית שווה בכולם. וכפי שמרומז בדברי הרמב"ן שם, שמביא המדרש, שהיה מסורת ביד כל שבט ושבט, כל מה שיארע לו עד ימות המשיח. זאת אומרת, כל שבט ידע בדיוק מה יקרה עם שבטו עד ימות משיח? וגם עבודת השם מיוחדת היא לכל שבט בהתאמה לתוכנו ותכליתו של השבט. אז גם לכל שבט ושבט יש עבודת השם שונה ומיוחדת לשבט על פי התוכן של השבט ועל פי התכלית של השבט. וכל נשיא הקריב את קורבנותיו בדרכי העבודה המיוחדים לו זאת אומרת הקורבנות היו שווים בדיוק כל קורבן של כל נשיא היה שווה בדיוק אבל הכוונות היו שונות לחלוטין אותה קערה אחת אותה קערה וכף אחת מלאה כתורת, שהקריב נחשון על סדר המלכות המיוחד לשבט יהודה, הקריב שבט אחר בגדרי העבודה שונים לגמרי, ורק צורתם החיצונית של הקורבנות דומים. מי שרוצה לקרוא מה היה השינוי בכוונות, יקרא זאת בספר מעם לועז. שם הוא מביא את כל הכוונות של כל שבט ושבט, אותם קורבנות בדיוק, אבל תוכן וכוונה אחרת. הפרשה הזו מלמדת אותנו להבחין כי אין החומר מורה על צורה ותוכן אחד. אולי אתה כבר, יונתן, תביא איתה מעם לא על הפרק הזה, אולי נקריא דוגמה שתיים. במדבר זן י"ב. פרשה זו מלמדת אותנו להבחין כי אין החומר מורה על צורה ותוכן אחד. זאת אומרת החומר פירושו הקורבנות, זה חומר. החומר הזה אינו מורה על צורה ותוכן אחד. צורה זה החלק הפנימי יותר, הרוחני של העניין. פתחת בדיוק? יופי, תודה. כל מעשה מקבל ביאור ומשמעות לפי כוונת העושה שכיוון במעשה על פי דרכו. ומעשה אחד יכול לבטא כוונות נפרדות ובלתי דומות כלל. כך היה בהקרבת קורבנות הנשיאים וכך בכל מעשה מצווה שכל אחד מאיתנו עושה קיימים צורות וכוונות שונות בתוכם שתלויות בכוונת האדם העושה למרות שפרטי קיום המצווה שווים אצל כולם אולם תוכן וכוונת המצווה יכולים להיות שונים לחלוטין אין אף אחד בבית הכנסת, בכל העולם כולו, שהניח ויניח היום תפילין, שהניח עם אותן כוונות. המעשה אותו מעשה, כולם הניחו את זה במקום הראוי, וכולם בירכו כראוי, אבל איזה כוונות? יש אחד בכלל לא התכוון, יש אחד התכוון קצת, יש אחד רק בברכה, יש אחר במצווה, וכן הלאה. שונה לחלוטין, לא רק פעם אחת, כל החיים אין פעם אחת שהיא דומה לשנייה אצל אף אחד, גם לא אצל עצמו. אז למעשה, המעשה יכול להיות זהה, אבל הכוונות ותוכנן שונה לחלוטין. אז בואו נראה דוגמה שתיים. אומר המעם לועז, בכל הנשיאים שמזכיר הכתוב שהביאו את הקורבנון נאמר תוארם ורק אצל נחשון שהקריב ראשון לא נזכר תוארו אלא סתם ויהי המקרים נחשון בן עמינדב והטעמי כדי שלא יתגאה על שהקריב ראשונה ושלא יחשוב בליבו שקורבנו חשוב משאר הקורבנות של כל השבטים לכן בא הכתוב והוציא תוארו בכל מה כתוב, ונשיא לבנה כך וכך, פה לא כתוב, אלא המקריב. לכן בא כתוב, הוציא תוארו להודיע שקורבנו שווה לזה של שאר השבטים. ועוד רמז יש כאן, שנאמר כאן, וקורבנו, וקורבנו בוו. בשאר הקורבנות נאמר קורבנו בלי וו. שהרי היה הראשון ולא הקריבו לפניו, אז למה נאמר בוו וקורבנו? אלא בא לרמוז זה שכתבנו שקורבנות כל השבטים היו חביבים בשווה ולכן נאמר בקורבן נשיא יהודה וקורבנו כאילו הקריב לפניו נשיא אחר והוא זהה לו בשאר נאמר בלי בליבביו כאילו לא הקריב אחד לפניהם ואף על פי שלא היה הבדל בקורבנות של 12 הנשיאים שכולם הביאו קורבנות שווים אבל היה הבדל גדול בכוונת המביאים שכל אחד הייתה לו כוונה וסיבה מיוחדת לשבטו שבגללה הביא שאם לא היה שום הבדל למה טרח הכתוב הוא הודיע בנפרד קורבן של כל אחד לחוד והרי היה יכול לומר בקצרה אלא כמו שביארנו וזה היה פלא גדול אף על פי שכל אחד הביא הקורבן לפי הרמז והכוונה המיוחדת לו, היה משקל כל הכלים בשווה ועכשיו אתם מבאר, כוונתו של כל נשיא ונשיא בהבאת קורבנו. נחשון בין עמינדב למטה יהודה וקורבנו, קערת כסף אחת, שלושים ומאה משקלה. והקערה, והמזרק, רמז הם למלכי בית דוד כי הוא שבט יהודה רמז למלכי בית דוד שהם שלמה המלך ומלך המשיח שישלטו מסוף העולם ועד סופו שהקערה והמזרק דומים הם לעולם שהקערה כנגד הים המסובב את העולם כמו קערה והמזרק דומה לכדור עגול הנזרק מיד ליד. כך העולם עגול ככדור. ומשקל הקערה היה 130 שקלים. וזה רמז לים. כי ימים בגימטריה 100. והים שעשה שלמה בבית המקדש היקפו היה שלושים אמה הרי מאה הוא שלושים. ימים זה מאה ושלושים אמה זה היה ההיקף של הים שעשה שלמה אם כן מאה הוא שלושים זה הרמז ומשקל המזרק היה שבעים שקל רמז לשלמה ולמלך המשיח שעתידים לשלוט על שבעים אומות וזה שהיו של כסף בא לרמוז ששניהם צדיקים גמורים שנמשלו לכסף כמו שנאמר כסף נבחר לשון צדיק וזה שהיו מלאים סולת בא לרמוז על שלמה שכל האומות יביאו לו שי וכן יובילו שי למלך המשיח בכף אחת שהביאו שמשקלה היה עשרה זהב רמז לעשרה דורות שהיו מפרץ עד דוד המלך ורמז הכף שכל הדורות האלו היו יד אחת וכולם היו צדיקים גמורים, דהיינו כף אחת. והייתה מלאה כתורת רמז שמעשה כולם יהיו כמו כתורת שריחה נודף. וזה שהביאו כל אחד בן בקר, רמז לאברהם אבינו עליו השלום שהיה עיקר היחס. شكل اي حسن يحسن ابراهيم باعلاء كتب امر باعلاء بكر رات ابراهيم باعلاء أحد شافي رمز لي تسحق شعلاء ابراهيم ايه بمقومه وسرع عزيم رمز لي أبينو بنو شي هدى في لوكتونه يسر بدم سير عزيم ונשיא השבט הזה הביא עכשיו שעיר עזים לכפר על עוון זה ושני בקר שהביאו לזבח שלמים בא לרמוז לדוד ושלמה שהיו צדיקים גמורים ושלמים במעשיהם זבח שלמים וזה שהביאו אלים חמישה ועתודים חמישה וחמישה כבשים ובסך הכל חמישה עשר בא לרמוז על חמישה עשר המלכים שהיו מרחבעם ועד צדקיהו שהם מזרע בית יהודה וכשרק הקדוש ברוך הוא שנשיא השבט הזה הביא קורבנות הרומזים לאבות ולמלכים שיבח את קורבנו באומרו זה קורבן נחשון בן עמינדב רוצה לומר זהו הקורבן המשובח של נשיא יהודה ביום הראשון של חודש ניסן שחל להיות ביום א' שכל מה שהביא היה רמז לשבטו אז אם כן רואים מפה דבר נפלא איך באותו קורבן מתכוונים <קש> לדבר זה. יש פה מעשים נפלאים שמביא מעם לועז. ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא שכר, והוא הביא את אותם הכלים כפי משקלם כפי שהביא שבט יהודה אבל כוונתו הייתה שונה כפי שנבער להלן ובשעה שבא נשיא שבט יששכר להביא קורבנו אחר יהודה עמד נשיא שבט ראובן ורב עמו אמר מאחר שאני הבכור, למה אני צריך להיות אחרי אחרים בהבאת הקורבן? והאם לא די בזה שיהודה כדמני והביא קורבנו לפניי? ואני שתקתי מפני שהוא מלך השבטים ואם כן אני צריך להביא הקורבן אחריו? מה לקדמני אחר? אמר משה לנשיא שבט ראובן אי אפשר שכבר ציווה לי השם יתברך שכך יהיה סדר ההבאה כפי שנקבע בסדר המסעות ולא לפי סדר תולדותם. אז כל ההקרבה הייתה לפי סדר המסעות בציווי השם ולא לפי, לא לפי התולדה. וזהו שאומר כאן הכתוב, הקריב את קורבנו כערת כסף אחת שלושים ומאה משקלה עד עכשיו נכתבה התיבה חסר יוד וכאן ביוד שנקראת הקריב שאמר הקדוש ברוך הוא למשה לך אתה והווה קורבנו של יששכר לפני שיביא ראובן ופעמיים נאמרה כאן תיבה זו הקריב ולא נאמר כן בכל הנשיאים ולא נאמר כן בכל הנשיאים ללמדנו שבשביל שני דברים זכה נשיא ישכר להקריב קורבנו אחרי שבט יהודה הראשון מפני שהיו זוכים בתורה שהיו כולם תלמידי חכמים כפי שנאמר בכתוב ומבני ישכר יודעי ואינה לעיתים הדבר השני, לפי שהם יעצו לנשיאים להביא אותם הקורבנות, כפי שבהרנו למעלה שנתנאל בן צוהר, נשיא שבט יששכר, הוא שאמר להם להביא את הקורבנות. והרמז שביקש שבטו של יששכר לרמוז היה כנגד התורה, שזכה בה שבט זה. קערת הכסף הייתה כנגד התורה שנמשלה ללחם, שנאמר לכו לחמו בלחמי ומן הכלים שהיו בלחם הפנים היו הקערות כמבואר בפרשת תרומה מהטעם שהיה משקלה 130 שקלים רמז הם ל-24 כתבי הקודש שזה התנ״ך ולשישה סדרי משנה שמתחילים וגומרים במם. ממתי קוראים את שמה? והסיום, אדוני יברך את עמו בשלום. אז המשנה מתחילה במם בברכות ומסתיימת במם, השם יברך את עמו בשלום. בשתי הממין זה ביחד שמונים ועוד הכ"ד שאמרנו הרי מאה ועשרים וארבעה ושישה דורות שעברו מבריאת העולם ועד שניתנה התורה הרי מאה ושלושים ויש עוד אופן שהמשניות הן במספר שמונים כי ששת האותיות שבהן מתחיל כל סדר בגימטריה זה שמונים המ"ם של מהמתי שהוא תחילת סדר זרעים. היוד של יציאות השבת שמתחיל בכך סדר מועד. החטא של סדר נשים חמש עשרה נשים והא' של תחילת נזיקין, ארבעה אבות נזיקין. והכ"ף של התחלת סדר קדשים, כל הזבחים. והא' של התחלת סדר טהרות, אבות הטומאה, סך הכל ביחד, שמונים מזרק אחת כסף, רומז לתורה שנמשלה ליין כמו שנאמר, ושתו ביין מסכתי, ושותים היין במזרק. כנאמר, השותים במזרקי יין. אז מזרק אחת כסף רומז לתורה שנמשלה ליין. והיה משקלו שבעים שקל לרמוז, כשם שיין בגימטריה שבעים. אף לתורה יש שבעים פנים. ומה שהביא קערה אחת ומזרק אחד, רמז לתורה שבכתב ולתורה שבעל פה, ששניהם הם התורה הקדושה והמבורכה, וניתנו מרוחה אחד הקדוש ברוך הוא. והיו של כסף לרמוז לתורה שנמשלה על הכסף. כמו שנאמר, כסף צרוף, כסף צרוף בעליל לארץ. והביאו שני כלים אלו מלאים סולת. רמז לפסוק שאינם סותרים זה את זה. רמז לפסוק ולמשנה שאינם סותרים זה את זה. אלא שניהם מסולטים ומנופים כמו סולת הנשארת למעלה בקברה. ובאה בלולה בשמן ללמדנו שהתורה עצמה אינה כלום אם אין עימה מעשים טובים לכן היא צריכה להיות בלולה בשמן שאם אינו מקיים התורה שהוא לומד אותה היא שמה מוות בשבילו כי צריך לקיים לא רק ללמוד כף אחת רומזת ללוחות שניתנו מידו של הקדוש ברוך הוא וזה שמשקלה היה עשרה שקלים של זהב, רמז לעשרת הדיברות שהיו כתובים עליהם. והייתה של זהב, לרמוז מה שנאמר בה כתוב, ידיו גלילי זהב. וכן נאמר הנחמדים מזהב ומפז רב, שזה נאמר על התורה. והייתה מלאה כתורת, לרמוז שכל התרי"ג מצוות רמוזות בעשרת הדיברות. וכן תראו שיש תר"כ אותיות בעשרת הדיברות מאנוכי ועד לרעך, שהם נגד תרי"ג מצוות בשבעה ימי בראשית. ללמדנו שכל העולם לא נברא אלא בזכות התורה. דהיינו שבעת ימי בראשית והתורה, זה מקיים את כל העולם. לכן יש טרח, 620 אותיות בעשרת הדיברות מאנוכים ועד לרעך. 613 כנגד המצוות ועוד שבעה כנגד ימי בראשית. וזהו שנרמז כאן בכתוב. כף אחת עשרה זהב מלאה כתורת. רוצה לומר אף על פי, שכשדיבר הקדוש ברוך הוא בהר סיני, היה נראה שיש רק עשרת הדיברות, אבל הם מלאים בכל המצוות הכלולות בהן. זהו שנאמר מלאה כתורת. שהקוף מתחלף בדלת בעת בש, שכתורת עולה תרי"ג, וסימנו כתר תורה. זאת אומרת, אם ניקח את הקוף ונחליף אותו בדלת, כמו שלומדים, בעת בש, זאת אומרת אות ראשונה מתחלפת באחרונה או הפוך, שנייה בלפני האחרונה והפוך, זה נקרא את בש גרדק, א' תו, ב' שין, ג' רש, וכן הלאה. אז אם אתה מחליף את הקוף, הקוף מתחלף בדלת, כי קוף זה הדלת, זה הרביעית מהסוף. והדלת מההתחלה. אז במקום קטורת נעשה דטורת. כמה זה? תרי"ג. שקטורת עולה תרי"ג. בסימנו כתר תורה, שכתר עולה טרח. כמה זה כתר? שש מאות עשרים. שהם במספר האותיות שבעשרת שבע, הדיברות. אז רואים שגם זה הקטורת והכתר תורה, שניהם מרמזים על עשרת הדיברות. לרמוז, שאם האדם עוסק בתורה כראוי, בסוף הוא נחתר בכתר תורה. ואם לא לומד תורה לשמה, אלא לא לשמה, במקום כתר נהיה כרת. פר אחד כנגד הלוויים. כבש אחד כנגד ישראל שכולם קיבלו התורה, שעיר עזים כנגד הגרים שנשמותיהם היו במעמד הר סיני, בקר שיניים כנגד מקרא ומשנה ובקר פירושו לבקר שכל מי שמבקר יצרו ושוחטו ומקיים מצוות השם יתברך עושה שני שלומות שלום למטה ושלום למעלה כמו שאומר הכתוב או יחזק במעוזי יעשה שלום לי שלום יעשה לי רוצה לומר כל מי שמתאמץ בתורה ואינו שומע על העצת יצרו עושה שתי שלומות זה נרמז במה שכתוב, ולזבח השלמים, בקר שיניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה. שלושה מיני קורבנות אלו שהן חמישה מכל מין, יחד הם חמש עשרה, רומזים לשלושה פסוקים הרומזים על המשנה. ויש בהם חמש תיבות בכל פסוק. תורת השם תמימה משיבת נפש, חמש תיבות. עדות אדוני נאמנה מחכים עדפתי, חמש תיבות. פיקודי אדוני ישרים משמחי לב, חמש תיבות. מצוות אדוני ברא מיראת עיניים, חמש תיבות. יראת אדוני טהורה עומדת לעד. חמש תיבות. משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. חמש תיבות. וכל אלה זה שלושה פסוקים בעצם. אז לכן, אף על פי שהפסוקים הם של עשר תיבות, אבל כל הפסק נחשב לסוף פסוק כמו באתנ"ך. וכאן יש באמצע אתנ"ח ובין כל הפסק של הפסוקים הנ"ל יש חמש תיבות אז כל אלה מורים על התורה עצמה ושלושה מיני הקורבנות שמביאים הנשיאים הם כנגד שלושת הפסוקים האלה שבהם רמוזים שישה סדרי משנה תורת אדוני תמימה זה סדר נשים שעל ידו פורש אדם מזינות שיודע איזו אישה מותרת לו ואיזו אסורה. הוא מציל אותו מן המוות. זה שנאמר תורת אדוני תמימה משיבת נפש. אז היא מצילה אותו מן המוות. עדות אדוני נאמנה זה סדר זרעים. שיש אמונה לאדם בקדוש ברוך הוא והוא זורע. כי אם אין אמונה מה אתה זורע? פיקודי ה' ישרים משמחי לב הם כנגד סדר מועד שיש בו כל המועדים שבהם ליבו של אדם שמח. מצוות ה' ברא מאירת עיניים כנגד סדר קדשים שיודע להבחין בין חולין לקדשים שמאירה עיניו יראת אדוני טהורה כנגד סדר טהרות שאדם יודע להבחין בין טומאה לטהרה משפטי אדוני אמת כנגד סדר נזיקין שבו יש רוב הדינים והמשפטים והטעם שיש חמש תיבות כנגד כל סדר זה כנגד חמישה חומשי תורה השתבח הבורא הפסוקים האלה כולם רמזים על שישה סדרי משנה וכל אחד מהפסוקים האלה הוא חמש תיבות חמש תיבות אמנם עשר ומחולק לפי האתנ״ך לחמש חמש לומר שהמשנה והתורה זה אחד תורה שבכתב תורה שבעל פה והטעם שיהיה שם הקודש בכל סדר לרמוז שהקדוש ברוך הוא מעיד שמפיו יצאו שישה סדרי המשנה שנאמרו למשה רבנו כפי שנאמרו לו חמישה חומשי תורה זאת אומרת בכל פסוק יש את שם השם תורת אדוני תמימה משיבת נפש עדות אדוני נאמנה מחכים עד פיתי פיקודי אדוני ישרים מסמכי להם מצוות אדוני ברא מאירת עיניים יראת אדוני טהורה עומדת ליד משפטי אדוני, אמת צדקו יחדיו, להעיד שכל המשנה ניתנה מאת השם למשה, כמו חמשת חומשי תורה. וכשראה הקדוש ברוך הוא שמה שהביא נשיא ישכר היה רמוז הכל לתורה, כי זה שבט של החכמים, ישכר, הם לומדי התורה, שיבח קורבנו ואמר זה קורבן נתנאל בן צוער. זה שתי דוגמאות. על היסוד שאמרנו להבין שאפשר שהקורבנות והחומר יהיו שווים אבל הכוונות שונות לחלוטין והם קיבלו כל אחת את הייעוד והתפקיד שלו והתוכן שלו עד אימות משיח ומה העבודה המיוחדת להם והם הקריבו את אותם קורבנות בדיוק ואותם כלים, אותם כמויות אבל עם כוונות ששייכות לכל שבט ושבט, ועליהם מעיד השם, זה קורבנו של פלוני. אבל אם הוא היה מקריב אותו עם כוונה אחרת, זרה, לא נכונה, הוא לא היה אומר לו, זה קורבנו של פלוני. זאת אומרת, כולם כיוונו את הכוונות האמיתיות, הנכונות, הקשורות לתוכנם בעבודתם של השבטים. לאור דברים אלו נבין מה שכתב רבנו הרמח"ל. בדרך עץ חיים, בבעלתה של התורה, שהיא אינה ידיעה בעלמא כשאר חוכמות, אלא, כך הגדרתו של הרמח"ל, אור המאיר בנשמתו להגיע אותו אל גנזי מרומים, ודומה היא לגחלת עמומה אשר בהפיח בה. תתפשט ותתלהב מתוכה שלהבת גדולה. השלהבת גודלת בלי סוף, שהתורה היא בלי תכלית, ואפילו כל אות ממנה היא כן. תוכן, בלי סוף, טמון בכל אות מהתורה. זאת אומרת, כל אות היא שחורה, כמו גחלת עמומה, שלא רואים בה את האש, היא עמומה, כן? רואים גחל, שחור, עמום, אבל אם מפיחים, מתחיל להתאדם ולהתלהט, ויוצא מזה שלהבת, ואין לזה גבול. ככה התורה, כשהיא מונחת וכתובה זה כלום. אבל כשאתה בא ומפיח עם הפה שלך חיים הם למוציאיהם בפה ואתה מתחיל להגיד את מה שאני אומר עכשיו אתה מפיח בזה והשלהבת שאני מדבר עכשיו וגורם על ידי האותיות הכתובות נכנסת ללבבות שלכם עכשיו וכל אחד מבין את זה באופן שמתאים לתוכנו, הכרתו, מצבו וכולי בתורה מתפרשת עכשיו להרבה הרבה גוונים וכל אחד משיג את זה לפי כלי הקיבול שלו אור המאיר בנשמתו, זה התורה להגיע אותו אל גנזי מרומים ודומה היא לגחלת עמומה אשר בהפיח בה תתפשט ותתלהב מתוכה שלהבת גדולה שהיא גודלת בלי סוף, שהתורה היא בלי תכלית ואפילו כל אות ממנה היא כן. תוכן בלי סוף טמון בכל אות מהתורה. והוא מוסיף שם, בכמה גוונים יש לה שלהבת אתם יודעים שהאש יש לו גוון, אדום, צהוב, כחול, ירוק, מי שמתבונן רואה כמה גוונים. וכמה גוונים יש לשלהבת, כי יש כמה פנים לתורה. וכבר קיבלו הקדמונים שלכל שורש מנשמות ישראל יש מהלך בתורה, לא אותו דבר. לכן כתוב ותן חלקנו בתורתך. לכל אחד יש חלק אחר בתורה. וכבר קיבלו הקדמונים של כל שורש מנשמות ישראל יש מהלך בתורה עד שיש 60 ריבו פירושים לכל התורה 60 ריבו פירושים זה רק היסודות זה לא סוף התורה חלילה זה היסודות 60 פירושים זאת אומרת לכל אדם לכל שורש של נשמה יש מהלך מסוים שממנו הוא מתפרש לאין סוף וזה מחולקים ל-60 ריבון נפשות של ישראל, שקיבלו את התורה מעמד הר סיני. וזה נקרא שהתורה מתפוצצת לכמה ניצוצות, כי בתחילה מתלהטת, ואז נראים בה כל האורות הראויים לעניין ההוא, ואותם האורות עצמם מאירים ב-60 ריבון דרכים, דהיינו 600 אלף. בשישים ריבו של ישראל. אותה תורה מבראשית עד לעיני כל ישראל, שזה הפסוק האחרון בתורה, אפשר לפרש אותה בשישים ריבו דרכים. בכל דרך היא תורה בפני עצמה השונה ומיוחדת מהדרכים האחרות. ובספר מעלות התורה מובא בשם הגאון מווילנה, כי בכל מצווה ובכל דיבור מדיבורי התורה נכלל כל התורה וכל המצוות כולן כללותיהם ופרטותיהן ודקדוקיהן הכל נכלל בכל דיבור שבתורה ובכל מצווה שבתורה אין מצווה שאין בה דחיית המתים ואין מצווה שאין בה אריכות ימים הכל כלול בכל. אתם רוצים הסבר שיסבר את האוזן? היום זה התגלה, אבל קודם לא ידעו את זה. יש בזוהר הקדוש שבכל חלק שבאדם יש את כל האדם. ממש כמו פה, שכתוב שבכל דיבור שבתורה, או בכל מצווה שבתורה, יש את כל התורה. אז פעם היינו מסבירים שבכל חלק שבאדם יש את כל האדם אז יודעים היום המדענים שאם לוקחים סערה יכולים לדעת את כל האדם. אצל הסינים יש 97 נקודות בתוך האוזן שמדעים, הם שמחתים לדעת בדיוק מה יש לך בכל הגוף אבל היום שהתפרסם שיש די.אן.איי וכל האדם נמצא שם. אז עכשיו זה הכל מובן? אז זה אותו סוד אלוקי שיודע לעשות ב-DNA, בחלקיק הקטן הקטן, את כל האדם כולו, את כל המידע של האדם כולו, את כל הנתונים שבאדם כולו, בחלקיק הקטן שבקטן, וככה הוא מלא בחלקיקים כאלה. אותו דבר, אות אחת שבתורה מכילה את כל התורה כולה וכו' וכו' וכו'. אז אותה תורה מבראשית עד לעיני כל ישראל אפשר לפרש אותה בשישים ריבות דרכים וכל דרך היא תורה בפני עצמה שונה מיוחדת דרכים אחרות. אז רואים מפה שהגאון מוילנה השיג עוד לפני ה-DNA שגילו את הסוד איך הקדוש ברוך הוא עובד שהוא יכול לקפל בפרט הקטן ביותר את כל הפרטים כולם. שהוא אומר כי בכל מצווה ובכל דיבור מדיבורי התורה נכלל כל התורה וכל המצוות כולן, כללותיהם ופרטותיהם ודקדוקיהם. ולא רק שהוא ידע את הסוד והיסוד הזה, אלא הוא ידע בעצמו גם את כל הפרטים המקופלים. כי פעם שאלו אותו, הוא אמר שבמילה בראשית יש את כל תרי"ג מצוות. אז הוא היה פעם בפדיון הבן, והוא אמר את הדרשה הזאת, אז שאלו אותו איפה מרומז פדיון הבן? אז הוא אמר בראשית, בן ראשון אחר שלושים יום תפדה. על המקום אמר להם. הוא ידע את כל תרי"ג המצוות במילת בראשית. זהו המיוחד שבתורה משמיים שהיא תורה בלי סוף זה לא קשר חוכמות קשר חוכמות מה שכתוב זה מה יש אין יותר פה אין דבר כזה שישים ריבו פירושים זה רק הסטארט ההתחלה וזה שישים ריבו פירושים זה רק בצורה הגלויה המוגבלת כשאתה רואה את התורה, רק מה שכתוב. אולם צורה זו היא כגחלת הטומנת בתוכה שלהבת אינסופית. כל אדם לפי כוחו ומידת מסירותו בלימוד התורה וקיומה, הוא מלהיב את השלהבת בגוון המיוחד. לא! הוא יכול לשאוב אור בלי סוף וגבול. וכך נבין גם כן את המאמר. הסתכל בו רייתא עוברה עלמא, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם על פי התורה. במבט שטחי בתורה לא נמצא בה כל הוראה ותוכנית לבניין העולם. איפה אתה רואה? אפתח את התורה, תראה לי איפה התוכנית לבניין העולם. אולם מי שזוכה לרדת לתוכנה, לתוכן הפנימי, הוא יודע כי ליקא מידא דלא רמיזה באורייתא, אין לך דבר שלא רמוז בתוך התורה. בגלוי בפשט לא תמצא, ברמז תמצא. הנה ראינו עכשיו שני קורבנות לדוגמה. מה כתוב, מה הם הקריבו? זה הגלוי. מה הביאו? זה הגלוי. ומה הרמזים מאחורי זה? עומק שאין כדוגמתו עד סוף הדורות. וכל שבט בנפרד. וזה רק פעולה אחת. הקרבת קורבנות ביום אחד. והתורה שמקיפה את כל החיים של כל הברואים בכל העולם והעולמות, אז ודאי שהיא מקיפה הכל. וכל מה שנעשה ויעשה בעולם, הכל כתוב בה. כל תכלית העולם מראשית בריאתו ועד תכליתו הסופית. כל ההנהגה במשך כל הדורות הכל טמון בתורה כשלהבת, כגחלת, ושייך להבין. אם כן, כי הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה ובראת העולם. וזוהי תורתנו הקדושה, אשר עולמות רוחניים טמונים בכל אות בה, וכל אחד מקבל אותה לפי כושר תפיסתו, ומוצא בה את תורתו ועולמו. המיוחדים לו בעצמו עכשיו נבין את הגמרא בסנהדרין ס"ח בשעת פטירתו של רבי אליעזר נטל שתי זרועותיו והוא ניחן על ליבו ואמר אוי לכם שתי זרועותיי שהן כשתי ספרי תורה שנגללים הרבה תורה למדתי והרבה תורה לימדתי הרבה תורה למדתי ולא חיסרתי מריבותיי אפילו כחלב המלקק מן הים הרבה תורה לימדתי ולא חיסרוני תלמידיי אלא כמכחול בשפופרת. אתם שומעים מה אומר בני עזר? הוא אומר, אני למדתי הרבה הרבה תורה מריבותיי אבל אם תראה כלב ניגש לאוקיינוס ומלקק עד שהוא רבה, מה הלך לו? כמה הוא חיסר מהאוקיינוס. הוא אומר, כל מה שלמדתי ולא היה דבר אניס להכל הוא ידע. זה היה רק כחלב המלקק מן הים. והתלמידים שלמדו ממני, מה שאני למדתי, כמכחול בשפופרת. יש שפופרת ומכניסים מכחול. זה מה שהם חיסרוני. כמה אתה מוציא במכחול? אתם ראיתם? יש לאנשים כל מיני מכחולים כאלה שמוציאות ככה לרימל, לעשות ככה. כמה יוצא בכלל? כל, כלום גורנישט גורנישט. והנה אם נתבונן על התורה, מצד כמות הידיעות שבה ונעמיד את תורת רבי אליעזר בצד תורת ריבותיו ונחסיר מתורת ריבותיו את תורתו ביחס של כלב לים בוודאי שחסר בה הרבה מגודל ידיעת ריבותיו ודאי שהוא חסר הרבה והדוגמה של כלב המלקק מן הים נראית בלתי מובנת כלל. למה? כי מה הוא למד מהם? את כל הדינים וההלכות הוא ודאי ידע. אז מה הם ידעו יותר ממנו? מה, הם לא נתנו לו את כל הדינים וההלכות? הוא ודאי שידע את כל הדינים וההלכות. הוא ידע את המשנה? ודאי, הוא ידע את הגמרא? ידע. מה הוא לא ידע? הכל הוא ידע. אז מה זה שאומרים שהוא לא חיסר רק כמלקק מן הים? מה פירוש? אז מה, הוא לא ידע לקות תפילין? לא ידע משהו? מה, הוא... מה, מה עוד הוא היה חסר לו לא לקחת? הרי הוא קיים הכל. אז מה זה הביאור הזה? שהרי אין כל כך הרבה הלכות ודינים בתורה. קח את השולחן הארוך, קח את הרמב״ם. אתה מקיף את כל התורה? נו, אתה יודע את הכל, אתה מקיים את הכל, אז מה הבעיה עכשיו? אז מה עוד חסר? [SpeakerB] في شر بين رابل التلميد بتسورازون ما تجيد شارب كيمت كور التوراه ما التلميد على صحيتي ما التلميد شنو على صحيتي شلحيتي ما عساك خاز ما بسوفي حضرك اني احتفلين بزو شالله جيت كزدبان إلها هنر إيه شيكيفين ربيعيز لولا التوراه قلو يا אלא לתורה בפנימיותה, ששם המרחקים בלי סוף. ותורת הרב אחרת לגמרי מתורת התלמיד. ולא שייך להעמיד תורת הרב, והתלמיד זה בצד זה. ולדון כמה יחסר מתורת הרב אם נחסר ממנה, אם נחסר ממנה את תורת התלמיד. חשבון כזה שייך רק בחישוב כמותי של ידיעות. כמה ידיעות יודע הרב וכמה יודע תלמיד, זה פחות זה נותן זה. זה בחישוב כמותי של ידיעות אפשר לעשות. אבל לא כשמדברים על תוכן ופנימיות של התורה, שהיא נקלטת בכל אדם לפי מה שהוא. וכשבני אדם שונים זה מזה, גם תורתם שונה זה מזה לחלוטין. מציאות אחרת. ואתם רוצים לדעת מה ההגדרה של חכמים זיכרונם לברכה בשביל להבין מה ההבדל בין רב לתלמיד בהבדלי הדורות? אמרו אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם. לא אומרים תעשה מלאך מינוס אדם שווה חצי מלאך. לא כוונתם לומר שהרב הוא מציאות אחרת לגמרי מהתלמיד המלאך, הרב זה מלאך, התלמיד זה אדם, זה שתי מציאויות שונות, לא הפרש שיש ביניהם, זה כמו תגיד מה ההבדל בין אדם לבהמה? שתי רגליים מזנב, מה פתאום זה ההבדל בין אדם לבהמה? שתי רגליים וזנב. זה מציאות אחרת, זה בהמה. זה אדם, זה משהו אחר לגמרי. זה לא מחסרים ככה. שני דברים שונים לגמרי זה מזה. ואין קנה מידה שיכול למדוד בכמה זה גדול מזה. ביחס התלמיד לרב, הוא בטעם שטעם מריבו. לכן אמר רבי אליעזר, כי הוא לא החסיר מריבותיו אלא כחלב המלקק וטועם מהים הגדול וזהו המיוחד שבתורה ומצוותיה שצורתם הגלויה מכסה על עולמות רוחניים אינסופיים הטמונים בהם זאת אומרת גודל ההשגה בין רב לתלמיד זה פער אדיר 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 בהפרשי הדורות אנחנו בכלל בהבנה של החזון איש. החזון איש ביחס לגאון מווילנה? איפה? הגאון מווילנה ביחס לארי הקדוש? הארי הקדוש ביחס לרמב״ם? הרמב״ם ביחס לגאונים? וכן הלאה? איפה? אתם יודעים איזה הפרשים זה? וכן מצאנו, תקשיבו טוב, בספר נפש החיים שרבי חיים מבולוז'ין לגבי נוסח התפילה שתיקנו אנשי כנסת הגדולה. אנשי כנסת הגדולה, השבוע היה איזה חבר כנסת, טמבלולו, שעמד בכנסת ודיבר בלי כיפה פסוקים. רק בסוף הוא שם את הכיפה להגיד איזה פסוק אחד אחרון, פתאום הוא נזכר כי הוא ברך ברכה בחינם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, טמבלולו. אז כשהוא ברך את הברכה הוא שם את הכיפה, אמר פסוקים לא שם כיפה, ומה הברכה? ברכה בחינם, ברכת שווא. אז הוא אמר שהם ממשיכי הכנסת הזאת, כנסת המינים, זה המשך מכנסת הגדולה. כי אלה היו 120, גם אלה בנו את זה על 120 גם כן. שלא צריכים כבר נביאים הכל. יש 120 טיפשים, אז זה כבר מספיק. שם מרחם על עמו ישראל. כמה בלבול יש. אז אומר בספר נפש החיים, לגבי נוסח התפילה שתיקנו אנשי כנסת הגדולה, שנוסח זה כולל כל התפילות. ואין אף תפילה שדומה לחברתה למרות שהמילים דומות ושוות. כולם קוראים נגיד מאותו סידור, אותה תפילה, בכל העולם, בכל הזמנים, מאז שהתחילה התפילה, שתקנוה. אז אומר ככה רבי חיים מבולוג'ין בנפש החיים, בשער ב' י"ג ומעת שתקנוה ועד ביאת הגואל במהרה בימינו, אמן, לא היה ולא יהיה שום תפילה בפרטות דומה לחברתה שקודם לה ואחריה כלל. ובכל פעם שמתפללים יוגרם תיקונים חדשים בסידור העולמות והכוחות כי כל הכוונות הידועות לנו בתפילה מריבותינו הראשונים, זיכרונם לברכה, קדושי העליון, עד אחרון, הרב הקדוש, איש אלוהים נורא, הארי, זכרונו לברכה, אשר הפליא והגדיל לעשות כוונות נפלאים, אינם בערך אף כטיפה מן הים כנגד פנימיות עומק כוונת אנשי כנסת הגדולה, מתקני התפילה. אתם שומעים הארי הקדוש שתיקן לנו את הכוונות הנפלאות והנוראות? כל כוונותיו הכל אינם כערך אף טיפה מן הים כנגד פנימיות עומק הכוונה של מתקני התפילה אנשי כנסת הגדולה. ואין תפילה שתחזור, שתהיה דומה כלל או כלל לתפילה אחרת כשיתפללו נגיד ביליוני ביליונים, ביליוני ביליונים של יהודים במשך כל הדורות, אין אחד דומה לחברתה, וכל אחד גורם את תיקונים בעולמות ובסדר הכוחות שמשנה בכל רגע את הכל. איזה, איזה שכל ורוחב לב היה צריך להיות לאנשי כנסת הגדולה. וזה אחרוני הנביאים שלנו. חגי, זכריה, מלאכי וכולי. זה אחרוני המלאכי. הנביאים. הדברים הנפלאים שרבי חיים מוולוג'י נותנים לנו מושג מה עומק הטמון בעניין רוחני. כמה עומק טמון בעניין רוחני. וכך המצב במידות נפשיות של כל אדם. וחוכמה שחנן בהם הבורא את האדם. שהבדלי המדרגות אינם בכמות אלא באיכות. ואם האדם זוכה לעמיק ולהלהיב אש של מידה טובה, כמו נגיד אברהם אבינו, גם אני ואתם יכולים לתת לאנשים שלוש לשונות בחרדל, אבל איכות הנתינה שלא הייתה שווה להאכיל את כל דור המדבר ארבעים שנה, מיליונים אנשים, מן מן השמיים, בזכות אותה האכלה שהוא האכיל. שזה מידה כנגד מידה. אז באותה נתינה שהוא נתן, ואם ניתן גם אנחנו את אותו דבר, זה אחר. כשבשופר נותנים פה לאכול, קהילות פז נותנים לאנשים לאכול פה בסעודות מצווה, זה נשמה בתוך האוכל, זה כשרות בתוך האוכל, זה מסירות נפש בתוך האוכל, זה רצון להיטיב ממש. זה לא אולם חתונות, שנותנים לפי חשבון כמה הוא שילם. והעיקר לזרוק לו את זה בצורה יפה על הצלחת וזהו, העיקר שילכו ביי, מחכים לאירוע הבא. ואם האדם זוכה להעמיק ולהלהיב אש מידה טובה או השגת החוכמה, יוצר הוא מציאות חדשה לגמרי מהמצב שקדם לה. והוא חי בעולם חדש שמתגלה לפניו בעמלו לרדת לעומקה של התורה. כתב הרמח"ל לוצאטו בתחילת דרך עץ החיים בספרו במעלת שכלו של האדם כי באפשרות האדם להבין ולהשכיל השכלה גדולה יותר ממלאכי השרת כל בן אדם כל בן אדם בשכל שלו יכול להשכיל יותר מהשכלת מלאכי השרת כמו שנאמר במדרש בבא בתרא י"ז שהקדוש ברוך הוא אמר להם למלאכים חוכמתו של אדם הראשון מרובה משלכם וכאשר יחפוץ בתבונה על פי דרכו אם אדם ירצה תבונה על פי דרכו של הקדוש ברוך הוא ינחהו הקדוש ברוך הוא להשיג עד שמי השמיים דברים שהם כבשונו של עולם שכיסה אותם עתיק יומין שכיסה אותם עתיק יומין. <פש> אתמול ראיתי בספר של אחידה דבר מדהים, ששמעון העמסוני הוא דרש כל אתין שבתורה, וכשהוא הגיע לעת השמן לוקח עתירה. הוא לא ידע לרבות מי, את מי אפשר לרבות חס ושלום, כאילו את השם לוקח עתירה, יש עוד מישהו בהשוויה לבורא שאפשר להגיד את לרבות עוד מישהו כמו אלוקים? עד שבא רבי עקיבא ואמר לרבות תלמידי חכמים, פששש מאיפה אתה מביא את זה? מאיפה אתה מביא את זה? אז יש מפרשים שבו תדבק, איך אפשר לדבק בקדוש ברוך הוא? להידבק בחכמים ואתה נדבק בשם. אבל הדיוק, הוא שואל, כתוב עד שבא רבי עקיבא. מה זה עד שבא רבי עקיבא? יש אומרים שהם היו באותו דור. אז מה זה עד שבא רבי עקיבא? אלא הוא מביא פירוש שארבעה עלו לפרדס. וכתוב שהוא ראה שמחו בפולסה דנורה את מ"ט, את השר, שר הפנים, מ"ט, ט"ט. יש מלאך שנקרא שם. נתנו לו מכות, למה? הוא לא קם מפני אלישע אחר. אלישע בן אבויהו היה גם אחד מהארבעה. וכיוון שהוא לא קם מפני תלמיד חכם, אז נתנו לו מכות, כביכול, כן? מחיוהו בשיטין פולסי דנורה. אז הוא ראה מה זה כבוד חכמים למעלה, שאפילו המלאך, מלאך אלוקים, צריך לעמוד מפני תלמיד חכם. עד שבא, עד שבא מן השמיים, ירד בחזרה, ואחרי שהוא ראה, אז הוא אמר לרבות תלמידי חכמים. חנד יורי באסטרי. אז זאת אומרת, אמר להם חוכמתו מרובה משלכם, כאשר יחפוץ בתבונה על פי דרכו, ינחהו להשיג עד שמי השמיים דברים שהם כבשונו של עולם, שכיסה אותם עתיק יומין. והוא מבאר, כי אפשרות זאת תיתכן, כי שניים הם בתבונה אחת נבראו שכל האדם והתורה משכלת אותו. ככה אומר הרמח"ל שהשכל האנושי והתורה שווים הם. לכן אברהם אבינו יכול היה להשיג את כל התורה בשכלו. בשכל קיים עומק אינסופי ודומהו במעלתו לתורה שניתנה משמיים. נחזור על לשונו. וכאשר יחפוץ בתבונה על פי דרכו, ינחהו להשיג עד שמי השמיים דברים שהם כבשונו של עולם, שכסם עתיק יומין. והוא מבאר כי האפשרות הזאת תיתכן. למה? כי שניים הם בתמונה אחת נבראו. שכל האדם והתורה משכלת אותו. עד כמה זה מחייב אותנו להתחכם ולדעת ולא להישאר ערום מכל חוכמה כדברי הרמח"ל שם שהרי הוא מפקיר עולמות בגלל עצלות ושטות שהוא נכנע להם ועד כמה שצריך לשמור על השכל חייבים לקדש את השכל כקדושת ספר תורה, לא להכניס לשכל שטויות. חייבים לקדש אותו כקדושת ספר תורה, כי השכל באמת הוא כמו ספר תורה ממש, אותה יצירת שמיים, שניים הם בתבונה אחת נבראו, שכל האדם והתורה. ואם אדם משתמש בשכל שלו לדבר הוואי, דברי הבלים, הוא דומה למי שזורק ספר תורה לרחוב. או כמו מי שלוקח ספר תורה ועוטף איתו דגים. זה טמבלולו. נתנו לך שכל אלוקי, שכל כמו התורה. ואתה משליך אותו לדברי אהביי, לששבש, בש, לשחמן, ברית, לשטויות ועל אינטרנטים, פלוויזיה, עיתונות, רדיו מטונף, כל השטויות האלה במקום שתתעסק בזה לתורה ומצוות וגמונות חסדים. השכל הוא קדוש וחייב להיות מקודש למטרה שלשמו הוא נברא, להבין ולהשכיל בתורה ובמצוות. بالأوڤلتا دام لما ترات حيّاف بالأشرو هاكايام بنّي أمين ربي حنان يوم أنا غاش يومير وصاقل شو إسرائيل لفي كوخر بنّا ترى في سوشي نأمور هذا نوح فيصل ما أنستد غا ترى ويا